בוקר טוב. בכל התוכניות האחרות מדברים על פריצת דיסק ומתכוונים לכוכבים נולדים או פעילים. אצלנו פריצת דיסק כרוכה בכאבים, ואתם יכולים לטלפן למומחים שלנו בכל נושא שיעלו. בנושא הראשון, פריצת דיסק, יעסקו דוקטור יוסי לייטנר, מומחה לניתוחי עמוד השדרה, המרכז הרפואי מאיר בכפר סבא, דוקטור שחר קנין, מומחה לקירופרקטיקה, נשיא האגודה הישראלית לקירופרקטיקה. ואנחנו עוברים לפריצת דיסק. בוקר טוב לדוקטור יוסי לייטנר, בוקר טוב לדוקטור שחר קנין. מה זה דיסק? דיסק זה בולם שיש בין החוליות. אנחנו הולכים, מסתובבים, יש לנו עומס על הגב, הגב בנוי מחוליות שהן עצם, ובין העצמות האלה יש משהו שבולם את העומס, הוא מאפשר גמישות של הגב, הוא מאפשר את התנועה. מתי הוא מחליט לפרוץ? שהוא מתעייף. זה עניין של גיל גם באמת? זה עניין, כמובן, עם הגיל השחיקה גוברת, והשחיקה של כל חלק בגוף גוברת, כמו גם כל חלק שלא בגוף, וזה תלוי בגיל. למרות שלאחרונה, ממש לאחרונה, התפרסמו עבודות שעשו בדיקות, צילומים מיוחדים לילדים בני 13, וגם שם כבר גילו שחיקה של דיסק. אז הדיסק הזה, אולי אפשר להראות על איזה דגם, אז יש לנו, זו החוליה, בין החוליה לחוליה השנייה יש איזשהו סחוס. הסחוס הזה, כמו שאני אומר, הוא עם הזמן קצת מתרופף, קצת נשחק, ואז צריכים לדמיין כמו, הייתי אומר, צמיג של רכב שיוצא ממנו קצת האוויר. אז הוא קצת נהיה יותר נמוך וקצת נהיה יותר רחב, אז הוא בולט. לכן גם אנשים מתקצרים במהלך חייהם? אחת הסיבות שמתקצרים, שהגבהים של הדיסק, הדיסק מצטמצם בגובה שלו. יש גם סיבות אחרות, אבל זו סיבה רצינית, כן. כל בן אדם שיש לו כאב גב, צריך ללכת לקירופרקט, או שקודם כדאי לברר מדוע כואב לו הגב? אין ספק שכל בן אדם שכואב לו הגב, וזה מטריד אותו, הוא צריך לברר את הסיבה. כי הסיבה, כמובן, הטריוויאלית שכולנו חושבים, כואב לו הגב, יש לו בלט דיסק. לא כולם בדיוק מבינים מה זה בלט דיסק, אבל זה מין אמירה כזו. מובן שכאבי גב יש המון סיבות. בלט דיסק זו סיבה שכיחה, לא סיבה יחידה. ובעצם הבדיקה היא באה לתת את הכיוון, האם באמת הדבר הנפוץ קורה אצל כל אחד. כי אתם יודעים, סטטיסטיקה זה סטטיסטיקה, אבל אלה שנמצאים לא ברוב, הם נמצאים בבעיות מסובכות. כאבי גב באים מבלטי דיסק, ממחלות בעצמות, מדברים אחרים שקורים בגב, כמו זיהומים, כמו גידולים, באים מדברים שבכלל הם לא בגב, דברים באגן, בבטן. יש תוקנים, מה אתה עושה שדוקטור לייטנר מפנה אליך? קודם כל אולי כמה משפטים על כירופרקטיקה, כי הציבור עצמו מתבלבל לפעמים, ויש גם המון שרלטנים שעוסקים במקצוע ללא הכשרה כלל. הכירופרקטיקה היא מקצוע רפואי שעוסק באבחון וטיפול בעמוד השדרה. כשאני באה לכירופרקט, לחפש את התעודה על הקיר? צריך לחפש שהוא דוקטור לכירופרקטיקה מוכר, רצוי שיהיה חבר באגודה הישראלית. איפה אתה למדת? בשיקגו. נוסף לדברים שדוקטור לייטנר הזכיר, אפשר לראות כאן את המודל הזה, זה מתאר בדיוק את נושא השחיקה בעמוד השדרה, הדיסקים שהולכים ונשחקים עם הגיל. אפשר לראות בלטים של דיסק, אם כאן אפשר לעשות זום. הבלט הדיסק הזה מתחיל כתוצאה מלחץ ושחיקה אסימטרית על המבנים של החוליה, וגורם בסופו של דבר להם בלטה, כמו מעין צמיג של אופניים שהוא חלש יותר בכיוון אחד, ואז יש דחיסה של הג'ל לכיוון נגדי. פריצה של דיסק, שזה בעצם מה שרוב הציבור מתבלבל לפעמים, איך הפריצה לוחצת על העצב כאן, וזה בעצם המקור של הכאבים שמקרינים לרגל או ליד, והלחץ על העצב הזה יכול להגיע לתופעות דלקתיות. אז איזה פלא אתה יכול לעשות? אבל זה בפנים. קודם כל, הכירופרקטיקה עצמה, מבחינה מנואלית או ידנית, היא מה שהיא עושה, היא משחררת דבר ראשון את הלחצים המכניים שבין עמוד השדרה, בין החוליות הקטנות, המפרקים הקטנים שבין החוליות, היא משנה את האיזון המכני בין החלקים השונים בעמוד השדרה, מורידה את העומס מעל העצבים, וגם תורמת מבחינה סנסורית להורדה של התגובות הרפלקטיביות של הרפלקסים השונים שנמצאים בעמוד השדרה בין החוליות, מונעת את הקיבוצים של השרירים שתורמים גם הם לחצים על עמוד השדרה.
ללכת לדוקטור קנין או לא ללכת כשכואב נורא? כשכואב נורא נורא נורא, אני חושב שגם הוא לא ירצה שבוא אליו. דוקטור קנין, מה אתה עושה לאיש שלך עכשיו? כרגע מה שאני עושה, אני גם בוחן ובודק את החוליות בעמוד השדרה. אני שוב מדגיש, הטיפול הכירופרקטי חייב לעשות על ידי דוקטור לכירופרקטיקה, אחרת זה גורם להמון סיבוכים ובעיות. אנחנו מזיזים בעדינות, טיפול מאוד יעיל ובטוח לבעיות בעמוד השדרה. מזיזים בעדינות את החוליות בעזרת טיפול מניפולטיבי או איזון וכיוונון של החוליות, כדי להגיע למצב אופטימלי יחסי של המכניקה העדינה בתוך עמוד השדרה. תשכב על הצד בבקשה. פה למשל חוליות עמוד השדרה המותני, אני יכול להגיע למצב שאני מבודד את האזור שאני רוצה, את החוליה שאני רוצה, ועל ידי שחרור מסוים גורם לפתיחה של המפרקים העדינים בעמוד השדרה, ועל ידי השחרור הזה אני מגביר את טווחי התנועה ומוריד את התנגודת השרירית מסביב למפרק. אותו הדבר גם כלפי פריצות ובליטות דיסקים בצוואר. חשוב מאוד ולהיזהר פה באזור הצווארי, מכיוון שבצוואר יש לנו את חוט השדרה הצווארי שאחראי על כל המערכות הפנימיות של הגוף. אנחנו מאוד נזהרים ועושים את הטיפול מאוד בעדינות, שבאמת הטיפול הזה נלמד ונחקר בארצות הברית כבר למעלה מ100 שנה. רק לסבר לך את האוזן, בארצות הברית 70,000 כירופרקטורים עובדים, למעלה מ1,000,000 טיפולים ביום. הרבה אנשים מגיעים גם אחרי הניתוחים השונים, אם זה מתחיל בשאיבות דיסק או למינקטומיות לכריתת דיסק מסוים. עכשיו, זה לא אומר שהניתוח לכאורה נכשל, זה אומר שיש גם כאבים לאחר ניתוח, ואין דרך להתחמק מהכאבים בגב. הכאבים בגב מאוד נפוצים. כן, אבל אני דיברה על כאב צוואר. כאב צווארי. יש תרגילים שאפשר לעשות? יש המון תרגילים, לתרגילי הצוואר ותרגילי הגב, תרגילים לבעיות בגב התחתון. ואתה נותן שיעורי בית כאלה? אני קודם כל ממליץ בכלל לאנשים לכו לשחות. שחייה כבר הוכחה. כן, בי פגעה שחייה, כי אני שוחה עם הראש החוצה. קשה לאנשים לעקוב אחרי הקו. ברגע אמרו לי, לא, עם הראש החוצה אני עושה לי בדיוק את שחיית הקיפוד. חזה לא מומלצת למשל, כן. יש המון לחצים בעמוד השדרה בשחיית חזה, לכן ממליצים יותר לשחות חתירה או גב. מתיחות לעמוד השדרה הצווארי והמותני בבוקר ובערב מאוד מומלצים, כמובן שצריכים להיות מאוד עדינים, אבל מאוד מומלץ. דוקטור, לישראלים יש יותר כאבי גב? סטטיסטית? לא, אני לא חושב, אבל אני חושב שיש בארץ הרבה אנשים חכמים שהראש שלהם עובד על בעיות כלליות. סטטיסטית, בערך 80% מהאנשים בעולם סובלים מבעיות גב. בכל רגע נתון אומרים שיש בין 30 עד 50 מיליון אמריקאים שכואב להם הגב. יש סוג של ישיבה שאתה ממליץ לי לשבת בכל זאת, אם היושבת לא מולכם, אבל מול מחשב? ישיבה מול מחשב היא ישיבה בעייתית. בעידן המודרני אנחנו נחשפים יותר ויותר לישיבה מול הריבוע. ומה שקורה, הכתפיים, דבר ראשון, נשמטות לפנים, יש לנו רכינה כלפי המחשב, אין תמיכה גבית, רצוי להתמך לאחור, לשים משענת לורדותית תומכת, להביא את המחשב אליך כמה שיותר קרוב, את המקלדת והעכבר בזווית של מעט למטה מ-90 מעלות, והמסך שיהיה גם כן מרכז, מאוד חשוב, אנשים סובלים מהגב, אני אומר להם ומהצבא, איפה נמצא מסך המחשב שלהם? אומר להם, פה. אז הם כל היום עובדים ככה, מסתבר שזה משפיע בסופו של דבר. עוד דבר לגבי הניתוחים, אנחנו מפנים למנתחים בעיקר בשל פריצות דיסק חמורות. אנחנו נותנים לפציינטים תקווה, כל הזמן בבלטים, בדברים מסוימים שהם לא חריגים, ואין חסרים נוירולוגיים או מוטוריים, נותנים להם תקווה לטיפול מניפולטיבי וטיפול ידני, בכדי למנוע ניתוח, וזה קורה ברוב המקרים, רק צריך להיות סבלנים. גם כירורג מונע ניתוח? כן, מה שאמרתי לך אני אומר לכולם, לא צריכים לרוץ בכלל לניתוחים, רוב הדברים האלה מסתדרים, לוקח זמן, לוקח טיפול כזה וטיפול אחר בזמן. אלא זה סיפור ארוך. אלא סיפור של שנים ובעיות נוירולוגיות, זה כבר עניין אחר. פריצת דיסק, דוקטור יוסי לייטנר, תודה רבה, דוקטור שחר קנין, תודה רבה. תודה. ואם יש לכם שאלות נוספות, אנחנו נבקש מן האנשים האלה לענות לנו דרך הפורום באינטרנט. תודה רבה.